מורכב כזה, אבל... אפשר. קורה. זה מותר לנו, אנחנו לא צריכים להיות משתמשים. בני אדם. שאנחנו פשוטים על תהליך. טוב? באופן כללי... למה צריך צלם פרטי? יש לנו צלם. שכר אותו, כן. כן, מרומי. באופן כללי אני חושב שהיה בסדר. היו נקודות שאני חושב שרציתי להעביר ופספסתי אותם, לא משהו רציני. אני חושב שהיה בסדר, באופן כללי. המיקום שלכם היה בסדר, השימוש נכון במחשב נייד כדי לקרוא את הסליידים ולא להסתובב בגישה נכונה וישר. היית בלחץ? קצת בהתחלה, כן. רוצה לברוח, בסוף הוא בא. תפסנו אותו, לא רצה. קצת, אני לא חושב שהרבה, אני חושב שהיה לי אולי איזה קטעים שרציתי להעביר איזה משהו ולא הצלחתי להעביר אותו, ואז היה איזה שנייה, שתיים, שלוש של לחץ, אבל אני חושב שחזרתי לעצמי מיד אחרי זה. אבל באופן כללי... שמת לב מה עשית בשפת הגוף שהיית בלחץ? ככה. היה קטע שעשיתי את זה, שהחזקתי אליי נכון. זהו. אחר כך נפגעת. לירן? היה בסדר, היה... מה זה שניסים האלה? לא הבנתי. מה תפקידך? הוא מאחורי הקלעים. מה לא באינטרנט? אינטרנט. לא יודע, אתה לא דיברת על אינטרנט. באמת, למה לא? על כל האפליקציות של האינטרנט, על כל איך שהכל נראה, על כל איך שהמחירים מובילים, איך שאתה יכול ליצור לעצמך את הזר בעיצוב שלך, זה דבר שאתה יכול לעשות רק דרך האינטרנט. לבחור את כל פרח בפרח, ליצור זר ייחודים שלך, רק דרך האינטרנט. איך הרגשת? תשמע, כל מה שאתה מתכנן לעצמך להגיד, בסופו של דבר זה לא קורה. אתה פשוט, כשאתה מגיע מול קהל, הדברים פשוט יוצאים מעצמם ולא שאתה מתאר לעצמך להגיד אותם. אבל בסדר. בכוונה, ראיתי את זה ככה, אני פוקוס, באתי להגביר לך, שאומר, שלא תירדם. too much. עריכה, לא אותי. כמו ששיגעה אותי בקטע הזה, גם שיגעה את העיניים. זה טוב, אבל לא לשכוח. אבל תשמע, אם אתה מציג, אתה לא נגיד מציג מצגת, זה מעולה שאתה מטייל ומדבר ככה, ומדבר גלל, זה כל כך... אני לא פוסל, זה בסדר. נכון לדבר, יש לך מה שנקרא זמן מאוד קצר ומקצר להעביר את המסרים, תעמוד נכון, תציג אותו נכון. המידה הייתה נכונה לצאת את זה, בשיטה. הנאה, שמאל או ימינה, יש לה אלמנטים המוסלמים. אתה מפעיל, אתה מסתכל, הוא לא מסתכל לאנשים, הוא לא הולך ימינה ושמאל להסתכל לאנשים, הוא מסתכל על המצלמה כל הזמן. חשבתי שזה הדגש. אל תחשוב. אבל אנחנו לא צריכים למי שלא היה בחלק הזה שלנו. כולם? היה בסדר, לא יותר טוב ממה שציפיתי. בסדר. פעם ראשונה, ממשיכים. מה עושים? נתקעים. נתקעים, ממשיכים הלאה, חרטטים. אז למה אתה מחליט את התקיעה שלך? בוא, תקשיבו, הקהל לא מקשיב למה שאנחנו אומרים. הוא רואה את מה שאנחנו אומרים. זה בדיוק ההבדל. שפת גוף. נכון. נתקעת. שתבין, אתה יושב כאן, הזיכרון של אדם להבין מה אתה אומר משפט עד משפט. לא מתחבר. אתה יודע, אני רואה גם אנשים פה מתעסקים בעצמם, לא אכפת תסתכלו להם. על עצמם מדי פעם. תסיים את השיעור, נצליח את הים פה כולם. תסתכלו על עצמם מדי פעם. ויקבו. שמדבר בג'יבריש. אף אחד לא שם לב שמדבר בג'יבריש. זה בסדר. כשמעבירים פרזנטציה למזרח, אתה מדבר, אם יש אורחים, שיהיו במזרח אירופה. במזרח אירופה. אני טועה, לא טועה, נתקע, לא נתקע. אני זורק בדיחה תוך כדי גם, לא שמים להם, כולם בסדר. כאלה שסיישן יפה מאוד מול עומדים. שאתם אתם מבינים? כן. הכל בסדר? כן. אבל זה בדיוק האלמנט, כי הם לא מקשיבים, אנחנו לא מקשיבים, אנחנו רואים. נתקעת, אני מקווה שאתה יוצא. חברים, אתם לא כאן כקונטרסים. מותר לנו להיכנס באמצע? כאילו... הוא אמר לעזור, למה? אתה יכול לעזור לו? אתה במילה, אתה יכול לזרוק סליחה, רק רגע. תשחרר אותו.
יהיה חסר איזה קטע כזה שהייתי צריך מילה שזה כלום. כן, איזה קטע. אבל בסך הכל, בסך הכל, בסדר גמור. בוא נלך רגע בשקט, נלך לסוף, שקט.